חלק ד' שימוש בוואטסאפ. על מנת להיכנס למצב וואטסאפ, נלחץ לחיצה ארוכה על כפתור V כדי להיכנס לתפריט. לאחר מכן, נלחץ על 5. תפריט מקש V. לחצו 1 להוספת איש קשר חדש. לחצו 2 לשיחות יוצאות. לחצו 3 לשיחות נכנסות. לחצו 4 לשיחות שלא נענו. לחצו 5 למצב וואטסאפ. לחצו X לביטול. מצב וואטסאפ. לחצו 2 או 8 לצפייה בשיחות. לחצו 3 לשליחת הודעה לאיש קשר ספציפי. לחצו 4 להודעה קולית. לחצו 7 לחיפוש. לחצו 1 לחזרה. לחצו X לביטול. נלחץ על 5. הדגמה 2. על מנת לנווט בתוך שיחה, נשתמש בכפתור 2 ו-8. לבחירה, לחץ על 5. הודעה מרופא משפחה. תודה. הודעה ממך. תגובה להודעה. הודעה מרופא משפחה. הודעת וידאו באורך 5 שניות. לחץ 5 להפעלה. תמונה. לחץ 5 לתיאור. מתאר תמונה. בתמונה אני מבחינה בטלפון חכם לבן, מודפס בתלת ממד, עם מקשים שחורים גדולים ומישושיים. המקשים מסודרים במערך של 4 שורות ו5 עמודות. בחלק התחתון של הטלפון מופיע הכיתוב 3 wheels באותיות גדולות. בצד ימין של התמונה יש תמונה ממוסגרת של גב הטלפון, גב הוא לבן, עם 2 עיגולים שחורים קטנים בחלקו העליון. על גב הטלפון מופיעים גם ריבועים לבנים בולטים וכתובת האתר של החברה בכתב ברייל. הטלפון מיועד לאנשים עם לקויות ראייה. הודעה חדשה רופא משפחה. הדגמה 1. רופא משפחה. הודעה מרופא משפחה. תמונה. לחץ 5. מתאר תמונה. בתמונה אני מבחינה ב3 חפצים עיקריים על משטח ירוק עם קווים כחולים. בצד שמאל של התמונה, קרוב יותר, יש בקבוק דבק צהוב עם כיתוב שחור ולבן. בצד ימין, רחוק יותר, יש שקית לבנה של צבע אקרילי עם פקק שחור. בין שני החפצים האלה מונחים משקפיים שקופים. הרקע הוא קיר לבן. לשליחת הודעת וואטסאפ נשתמש במקש 3. אמרו את ההודעה שאתם רוצים לשלוח להדגמה 2. בעזרת לחיצה על כפתור 3, ניתן לשלוח הודעה לכל שיחה. הודעה. בעזרת לחיצה על כפתור 3 ניתן לשלוח הודעה לכל שיחה. לחץ 3 לאישור או 1 לביטול. שולח הודעה. ההודעה נשלחה בהצלחה. על מנת להגיב להודעת וואטסאפ נשתמש במקש 5. הודעה מרופא משפחה. תודה. נשלח בתאריך 23 בנובמבר 2025 בשעה 11:10 בבוקר. רוצה להשיב להודעה. לחץ 5 להשיב או 1 לביטול מאת הדגמה 2. אמרו את ההודעה שאתם רוצים לשלוח להדגמה 2. בעזרת כפתור 5 ניתן להגיב להודעה ספציפית. הודעה. בעזרת כפתור 5 ניתן להגיב להודעה ספציפית. לחץ 5 לאישור או 1 לביטול. שולח הודעה. ההודעה נשלחה בהצלחה. בדומה לרשם קול, גם כאן הניווט בתוך השיחות וגם מחוץ לשיחות זה באמצעות המקשים 2, 8 ו-5 לבחירה. הדגמה 2. הדגמה 1. רופא משפחה. הודעה מרופא משפחה. נכון. הודעה מרופא משפחה. הודעת וידאו באורך 5 שניות. לחץ 5 להפעלה. מפעיל וידאו. כאשר אתם מקבלים סרטון, ניתן לשמוע את האודיו שלו. כאשר אנחנו בתוך שיחה נשמע את ההתראה כולל ההודעה. הודעה חדשה בקבוצה הדגמה 2 רופא משפחה. שלום כולם. במידה ותרצו להשתיק התראות של הודעות נכנסות, התראות הודעות מושתקות. באמצעות לחיצה ארוכה על מקש 6. התראות הודעות מופעלות.
על מנת לשלוח הודעה קולית, נשתמש במקש 4. הודעת קול תתחיל לאחר הצליל. לחצו 4 לסיום ההקלטה או 1, X לביטול. בעזרת כפתור 4 ניתן לשלוח הודעות קוליות לכל שיחה. בעזרת לחיצה על כפתור 3 ניתן לשלוח הודעה בעזרת כפתור של הודעה ממך. הודעת קול. מנגן הודעה קולית. בעזרת כפתור 4 ניתן לשלוח הודעות קוליות לכל שיחה. בעזרת מקש 7 נוכל לחפש בכל השיחות הודעה מסוימת. חפש בכל השיחות. אמור את מה שאתה מחפש. קפה. נמצאו 2 הודעות עבור קפה. תוצאה 1 מתוך 2. לשאלתך 15 כוסות קפה זה יותר מיידי. לפני 21 שעות. שיחה רופא משפחה. תוצאה 2 מתוך 2. כמה קפה אפשר לשתות ביום? לפני 21 שעות. שיחה נשלח רופא משפחה. מעבר להודעה בשיחה. כמה קפה אפשר לשתות ביום? על מנת לחייג, נשתמש במקש V בתוך שיחה. האם להתחיל שיחת וואטסאפ? לחץ V לאישור או X לביטול. מתחיל שיחה. בדיקה. מסיים שיחה. על מנת לענות לשיחת וואטסאפ נכנסת, נשתמש במקש V. שיחת וידאו בוואטסאפ נכנסת רופא משפחה. לחץ V לענות או X לדחות. כאשר עונים, יש לוודא שהמכשיר ער על ידי המקש שבימין המכשיר. כדי לצאת ממצב וואטסאפ, נלחץ על X עד שנצא מכל התפריטים. חזרה לשיחות. יוצא ממצב וואטסאפ. תודה על ההקשבה והצפייה. מכשיר סלולרי משולב בינה, צ'רנה, לאנשים עם לקויות ראייה ועיוורון. תוצרת ישראל, 3 גלגלים.